היום ה-138 למלחמה, גם את הבוקר הזה אנחנו פותחים בשורה קשה. צה"ל התיר לפרסום כי סמל ראשון, אברהם אובגן, בן 21 מנתניה, לוחם בגדוד 932 בחטיבת הנחל, נפל בקרב בצפון רצועת עזה. יהי זכרו ברוך. איגוד מרכזי הסיוע פרסם דוח לפיו מחבלי חמאס תקפו מינית בכל סוגי הזירות בשבעה באוקטובר בשיטתיות ובסדיסטיות בלתי נתפסת. על פי הדוח היה מדובר באסטרטגיה ברורה כדי לפצוע את מדינת ישראל. הדוח יוגש היום לאום ויהווה תשתית ראייתית. בינתיים נמשכת הלחימה ברצועת עזה וגם בצפון. אנחנו מצרפים אלינו את אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל. שלום אמיר. בוקר טוב, נדב. אתה יודע, אולי עוד לפני שנדבר על המשך הלחימה, בוא נדבר ברשותך על סינואר, על הפגישות בקהיר, על קטאר, כי אנחנו אתמול למעשה בערב שומעים שתי דיווחים, הייתי אומר מעניינים מאוד. האחד, קטאר מודיעה שהיא מקבלת מחמאס אינדיקציה על כך שהתרופות מגיעות לחטופים, ומן הצד השני, דיווח נוסף, שסינואר יצר קשר, מה שנקרא, התחיל לענות לטלפונים. כן, תראה, אני חושב שאנחנו בכלל מדברים על איזשהו מומנטום שנראה כמו מומנטום חיובי לעסקה, וזה מצטרף גם פתאום לדיווח שבכיר ישראלי היה אתמול בקהיר, בשעה שהמשלחת של חמאס נמצאת שם בראשות הנייה וסגנו חליל אל-חיה, והבוקר הזה הדיווחים על כך שישראל כנראה תסכים לעוד פסגה אחת שתתכנס בפריז. מחברים את כל הנקודות האלה, זה נראה שיש איזשהו מומנטום למסע ומתן. יחיא סינואר, אני יכול לומר לך, אני שוחחתי ביממה האחרונה עם גורם בינלאומי בכיר שמעורב במסע ומתן, מכיר היטב את הצדדים, מוכר היטב בין שני הצדדים. עכשיו, הוא אתמול רצה להבין האם אכן יש אמת בדיווחים הישראלים על כך שסינואר נעלם, אולי מת, והוא דיבר עם אחד ממנהיגי חמאס בדוחה, דיבר איתו באופן אישי, ושמע את המשפט הבא ממנו, אומר, אותו בכיר בחמאס אומר לגורם הבינלאומי, יחיא סינואר מעורב במסמך שנמצא כרגע בדיונים בקהיר, אותו מסמך שהובא על ידי אסמאעיל הנייה, יחיא סינואר הוא זה שבסופו של דבר הגורם האחרון שיאשר את העסקה. עכשיו תראה, מצד אחד אולי באיזשהו מקום קצת מתסכל את הצד הישראלי שיחיא סינואר לא מת, אבל מצד שני, אם יחיא סינואר הוא הדמות שיודע כמעט, או יודע איפה נמצאים רוב החטופים, ויחיא סינואר הוא זה שיכול לקיים את העסקה במידה והיא תושג, אני חושב שמבחינה הזאת זה בהחלט, אני לא רוצה להגיד בשורה טובה, אבל אני חושב שיש פה מומנטום חיובי מבחינת ישראל בהתקדמות לקראת שחרור חטופים. כן, אמיר, אנחנו יודעים אבל שבקהיר נמצא הנייה וסגנו של סינואר, עד כמה, מה שנקרא חמאס חוץ, עד כמה הם שולטים באירוע הזה? בוא נגיד כך, אני חושב שהם מנהלים את המסע ומתם דה פקטו, אבל מי ששולט מאחורי הקלעים ומאשר האחרון של העסקה זה יחיא סינואר. הוא קבע את העקרונות, הוא יקבע את התנאים, הוא יקבע האם לחסד או לשבט או לחסד עניין שחרור החטופים. שוב, אני אומר, זה, מבחינת ישראל אני חושב שיש כאן כן עניין, אני אומר לזה ככה, יש כאן מומנטום חיובי, משום שתאר לך שיחיא סינואר נעלם, ואז מתחיל, אפילו שיש מי שיודע למשוך בחוטים ולהוציא עסקה אל הפועל, פתאום יש איזשהו קרב ירושה, מי קובע מה. אני חושב שבסופו של דבר, ברגע שיש כתובת אחת ברצועת עזה, שאיתה אפשר להגיע להסכם ולשחרר חטופים, מבחינת ישראל, זה כן מומנטום חיובי שאנחנו צריכים להסתכל עליו, בלי קשר מה יקרה אחר כך, כאשר ישוב חטוף האחרון, הייתי אומר, לא קשור למומנטום מינכן 72 שיושט על הנהגת חמאס ברגע שהעימות הזה הסתיים. כן, צריך לומר שברקע השיחות הללו, ברקע המגעים לקראת עסקה, יש את העניין המבצעי, המלחמתי ברצועת עזה, כניסה לרפיח, כן או לא, ומתי? זו אולי השאלה הגדולה בעיקר, מתי נכנסים לרפיח? תראה, אני חייב לומר שאני קצת מבולבל בעניין רפיח, כי אם ישראל מגדירה את רפיח כחלק מהמלחמה, אז אין שאלה אם להיכנס או לא, אלא השאלה היא מתי. אבל אנחנו שמענו לפני שבוע את השר בני גנץ אומר, או עסקה עד רמדאן או כניסה לרפיח. כלומר, משהו כאן לא מסתדר, אבל שוב, עשיתי כמה ביורים וזה כן מסתדר. תראה, ישראל מזהה
שעניין רפיח מלחיץ מאוד את המתווכות, קטר, מצרים, גם את ארצות הברית, גם את חמאס בדרך כזו או אחרת, וגם עניין הרמדאן מאוד מלחיץ אותם. כלומר, לישראל יש כאן מנוף לחץ שיכולה להפעיל, ולכן אנחנו רואים כאן מנוף לחץ ישראלי שמופעל, משום שהמדינות הערביות שמתווכות הן בלחץ של זמן, הן לא רוצות פעולה ברפיח, הן לא רוצות מלחמה בזמן רמדאן, זה כי גלי ההדף ברפיח מגיעים גם אליהן, והן חוששות מזה מאוד. ולכן, יש כאן, אני אומר, התנהלות מתוחכמת יחסית. אני יודע שזה נשמע קצת, נשמע מוזר שאנחנו מדברים על התנהלות ישראלית מתוחכמת, אבל יש כאן התנהלות כזו, ובישראל מבינים את הלחץ בצד השני, ולכן לוחצים עד כמה שאפשר חזק בעניין הזה, ושמים את עניין רפיח על השולחן. למרות נדב, שתשים לב, תראה, לפנות 1.3, 1.4 מיליון פליטים מרפיח צפונה, זה עניין של שבועות, וזה גם לא יכול לקרות כל עוד צהל נמצא בחאן יונס. לכן צהל צריך לסיים את חאן יונס, לצאת, ורק אז להתחיל לשנע את הפליטים, אבל בכל מקרה, מבחינת ישראל, היא משתמשת בלחץ הזה על מדינות ערב, בניסיון להגמיש את חמאס, ואני אומר את האמת, לא מן הנמנע, זאת אומרת, זו הערכה שלי, לא מן הנמנע שחמאס באמת נלחץ ומתגמש, עובדתית, תראה, גורם ישראלי, כמו שאמרתי, יוצא אתמול לקהיר, חוזר. ישראל אומרת, אני מוכנה עכשיו לעוד פסגה אחת. כלומר, יש איזשהו משהו מאחורי הקלעים שאולי הוא כן איזשהו בסיס ראשוני למסע ומתן לקראת עסקה. כן, אמיר, בוא נדבר על התחקיר שמבצע צה"ל. למעשה, הרמטכ"ל מודיע שיתחילו התחקירים הפנימיים של כל מה שהיה ב-7 באוקטובר בתוך הצבא. יתחילו, אנחנו עדיין, זה עדיין לא יתחיל, זה אמור להתחיל במרץ, 3 חודשים נותן הרמטכ"ל לתחקירים הפנימיים, עד סוף יוני, ובסוף יוני כבר יחידה אמורה להגיש את זה לדרגה מעליה. מדובר בעיקר על, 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 על הגופים העיקריים, שזה אגף המודיעין, אגף המבצעים, יחידה 8200, מוגדת עזה, כל מי שנגע כך או אחרת לאירועי השבעה באוקטובר, אבל לא רק, יהיו גם יחידות אחרות שיעשו את זה, מדובר גם על כל מה שקשור להתנהלות עצמה של הלחימה, מי שיחזיק את הקו. יש כאן תחקיר שהוא תחקיר נרחב, אבל זה תחקיר פנימי של צה"ל, כל יחידה תעשה בתוך עצמה ותגיש את זה לרמה אחת למעלה. אני מניח שעל חלק, או אולי אפילו על הרוב, יידרשו עוד השלמות כאלה ואחרות אחרי שהתחקירים יוגשו, ואז זה כחלק מ... אז נקרא לזה ככה, הפקת לקחים בטווח הזמן המיידי, בין אם אנחנו הולכים לאיזשהו אירוע צפוני, או בין אם אנחנו מתכנסים לאיזושהי מציאות אחרת, בתקווה שכך יהיה באמת מציאות ביטחונית אחרת ברצועת עזה. כן, אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צה"ל. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה נדב, בוקר טוב. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על העניין הכלכלי. ועדת הכספים תדון היום בהצעת חוק תקציב המדינה לשנת 2024. כאמור, התקציב המעודכן היה צריך לעבור בתחילת השבוע בקריאה השנייה והשלישית, אבל זה לא קרה. נמצאת איתנו עכשיו ליאת רון, הפרשנית הכלכלית של אתר וואלה. שלום. שלום, שלום, מה העניינים? בסדר, יום שני, 19 בפברואר, זה היה תאריך לפי החוק. ומשכך שזה לא עבר, למעשה עליית יש קיצוץ רוחבי בכל משרדי הממשלה. בממשלה אומרים צריך לומר, אנחנו לא מודאגים, זה קיצוץ זמני עד שהתקציב הזה יעבור. כן, קודם כל, למה להיות מודאגים מעבירה על החוק? שטויות, לא? בקטנה? הרי יש חוק, נכון? יש חוק תקציב. חוק תקציב הוא לא המלצה, הוא חוק, נכון? ומכיוון שבאוצר, או לפחות שר האוצר, מתייחס אליו בשלוות נפש, אני שואלת, האם גם אזרחים יכולים להתייחס לחוקים באותה שלוות נפש, ולמשל לא לשלם מיסים? זאת שאלה, אתה יודע, אני מציבה אותה כאן לפניך. אבל עניינים פרקטיים. כרגע, אם היינו בארצות הברית, היו קוראים לזה שאט-דאון, כן? כן. זאת אומרת שלא, שכל הממשל שם, או כל המגזר הציבורי אצלנו, היה אמור להיות משותק. עכשיו, החשב הכללי הודיע למשרדי הממשלה שעליהם לדווח על כל הוצאה, בפרויקטים גדולים ובהוצאות שאינן, אתה יודע, שופות, ומקשה על פעולת הממשלה עכשיו והמגזר הציבורי, אבל, באיזי, מה שנקרא, הם לא ממש נלחצים, הם מגלים יותר גמישות. זאת אומרת שעד שהתקציב ידון בוועדת הכספים,
אתה מסכים איתי שזה ייקח זמן, נכון? תקציב לא דיון אחד ועברנו. אז כן, יש עוד חזור למועד, והשלוות נפש הזאת, איך נאמר, מבאסת מאוד. מה צפוי להיות היום? כן, אליאת, מה צפוי להיות היום בוועדה, בוועדת הכספים? על מה הולכים לדון? על אילו סעיפים? במה היא מתמקדת כרגע הוועדה? אני שנייה אציץ בסדר היום, כדי לדעת בדיוק מה הנה ועדת הכספים, אתה יודע, זה ככה. אוקיי, אז ועדת הכספים, לפי מה שאני רואה, לא יודעת, אתמול כצמצום פערי תקציב בחברה הערבית, זה מה שהם עשו אתמול. היום אני עוד לא רואה את התוכנית, אבל אני מניחה שיתחילו לעבור אחד אחד, מה שנקרא. אתמול אישרו את הקיצוץ, את הסליחה, את המע"מ, נכון? ל-18% בשנת 2025. ולאט לאט עוברים על הסעיפים, איך נאמר, המשמעותיים בתקציב. להגיד לך שככה צריך להתנהל, ככה צריך להתנהל דיוני תקציב? כמו שאתה שומע, אני לא מאוד מרוצה מזה, נכון? כן. ליאת, בואי נתייחס ברשותך לגזרות, לגזרות הכלכליות, עלינו, okay. על האזרחים. כן. הגזרות, הנה, דיברתי על אחת מהן, על 18% המע"מ שאמורים להיות מושתים עלינו החל מ-2025, שזה אירוע, כן? מה האירוע? זה מס טיפש, אוקיי? שאמור לפגוע דווקא לבעלי הכנסה נמוכה, אוקיי? משלמים יותר מע"מ על כל מוצר או כל דבר שאנחנו קונים. אני לא מתה על זה, ואני אגיד לך למה אני לא מתה על זה. בגלל שאנחנו להטיל מיסים על אזרחים זה הכי קל. מה אם קצת לייעל את המערכת הציבורית, לקצץ, אתה יודע, לסגור משרדים מיותרים, שמעת על הדבר הזה? לא קרה כלום מאלה בתקציב 2024. והם אותה ממשלה שהבטיחה שהיא תוריד את יוקר המחיה, זוכר? נתניהו צולם שהוא יוריד מחירים, שהכל יהיה לנו יותר זול. אז לא, אז יש ביטול על הפחתת הבלו על הדלק. אז כשהדלק עולה, אז גם החשמל עולה. כשהחשמל עולה, גם המים עולים. כשהמים עולים והחשמל עולה, אז המוצרים עולים. ברור. ושמחה גדולה, לא? ליאת רון, הכתבת הכלכלית של וואלה, נודה לך בשלב הזה. הרמתי לכם, כן, הרמתי לכם על הבוקר. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו ממשיכים בנושא הזה איתך, חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד חבר ועדת הכספים, שלום. שלום, בוקר טוב. אני צריך לומר שבשעה 9:30 הוועדה תתכנס, גם לדבר על צו תעריף המכס והפטורים ומס קנייה על טובין, וב-10:30 תדברו על הבלו, כמו שדיברה ליאת. אזרחי מדינת ישראל ישלמו יותר, אתה יודע, כי זה מה שקורה, אנחנו נמצאים בזמן מלחמה, כי כלכלת העולם גם קשורה לזה, ואתה יודע, אוהבים להגיד לנו מלחמה באיראן וכן הלאה, אבל השאלה אם יש משהו שמדינת ישראל, שממשלת ישראל יכולה לעשות כדי לצמצם את מה שנקרא הגזרות הכלכליות עלינו. ראשית צריך לזכור שאנחנו גם נכנסנו למלחמה הזאת במצב לא אידיאלי, עוד לפני המלחמה הכנסות המדינה נפלו ב10 מיליארד שקלים, שזה סכום משמעותי בגלל כל מה שקרה פה לפני המלחמה והפיכה המשטרית והכל. אני אתמול אגב הצבעתי נגד העלאת מע"מ, ואני באמת מנסה להימנע מכל השיח הפופוליסטי הזה, כי אני מבין בצורך בהתכנסות פיסקלית. רק נאמר, אתמול ועדת הכספים אישרה את העלאת המע"מ ל-18% בשנת 2025. נכון, אבל צריך להבין, אם אנחנו מאשרים עכשיו, אז אבל המחירים יעלו כבר עכשיו. כלומר, מהיום. יש לזה אפקט. אף אחד לא יחכה לראשון בינואר, ואני הצבעתי נגד, ו... לא בגלל שאני חסר אחריות פיסקלית, אני מבין את הצורך ואני רואה את נתוני הגירעון. אז למה? אני סבור כי לפני שאנחנו מעלים מיסים על הציבור, וזה באמת, זה מס רגרסיבי שפוגע קודם כל בשכבות החלשות. יש לנו 10 משרדים מיותרים לפחות שצריך לחסוך על זה 2 מיליארד שקל, ו5 מיליארד שקלים
זה הכספים הקואליציוניים. הנה הגענו ל-7 מיליארד שקלים, שזה בדיוק המחיר של העלאת המע"מ. אז אפשר לעשות עוד דברים, אפשר לחשוב על דיבידנד מוטב על חברות, ואפשר לחשוב על ייעול המגזר הציבורי. יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות לפני שאנחנו מעלים את המיסים, ואולי צריך להעלות את המיסים, אבל לפני שמעלים את המיסים, כדאי שלממשלה יהיה את אתה יודע מה, את הסיבה המוסרית לעלות. כי אם הממשלה, השרים לא נכנסים מתחת לאלונקה. אבל אומר סמוטריץ' ואומרים אנשי הקואליציה, בסוף עניין של סגירת המשרדים, זה משהו שהוא, אתה יודע, כסף קטן. אני לא מדבר במונחים כאלו, כי אתה יודע, לימדו אותנו כשהיינו ילדים שקל ועוד שקל, זה כסף שהופך להיות גדול. אבל הם אומרים, זה כסף קטן בסופו של דבר. זה לא מה שיציל את ויחסוך את הגזרות הכלכליות. וזה שיח פופוליסטי. א', זה לא נכון מספרית, והוכחתי את זה כרגע, שאפשר בכספים הקואליציוניים ובסגירת המשרדים לחסוך 7 מיליארד שקלים ולהימנע מעלת מע"מ, אבל גם מעבר לזה. אז למה לא עושים את זה? אני באמת שואל אותך רגע. למה לא עושים את זה? נתניהו, שהוא מר כלכלה, למה הוא לא עושה את זה? קודם כל צריך אולי להיגמל מהביטוי הזה מר כלכלה, כי לאחרונה הוא היה מר כלכלה לפני 20 שנה. הוא לא מר כלכלה. למה הם לא עושים את זה? כי מה שחשוב להם זה לשמור, לנסות לשמור על הקואליציה את ה-64 על חשבון כלכלת ישראל ועל חשבון הציבור, וזו האמת הכואבת גם בעת המלחמה. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. אגב, אם היינו עושים את זה, אולי היינו מונעים גם את הורדת דירוג האשראי, כי היינו מראים לקהילה הבינלאומית הכלכלית את הנכונות שלנו, של הממשלה, לנהל מדיניות פיסקלית אחראית. הממשלה הזאת לא מנהלת מדיניות פיסקלית אחראית, היא לא ניהלה אותה לפני המלחמה, היא לא מנהלת אותה עכשיו בתוך המלחמה. תגיד, אני אכניס לכאן שאלה פוליטית, כי בסוף אתה אומר, אילו הם היו עושים ככה, ואני רוצה לשאול אותך, אילו אתם הייתם, אולי מסירים את החרם הזה מנתניהו, נכנסים לממשלה איתו, לא בכאילו ולא כרשת ביטחון על עניין החטופים, אלא אומרים לו, אנחנו עכשיו נכנסים, ממשלת אחדות, ממשלת חירום, מה שלא תרצה לקרוא לה, אנחנו איתך. אולי הדבר הזה היה משתנה, ואולי צריך להתעלות כל כך על ה-64 מנדטים שלו. אנחנו הצענו את זה, והתנאי שלנו היה בין היתר להוציא את בצלאל סמוטריץ' מהממשלה. אנחנו רואים את ההתנהלות, גם ההתבטאות המזעזעת שלו אתמול, ובכלל, גם בתחום הכלכלי. הצענו את זה לנתניהו עוד לפני 138 ימים, וכן, אנחנו יכולים לנהל את זה אחרת, והוכחנו את זה בממשלת השינוי, שאנחנו יכולים לנהל את זה אחרת, כי מסרנו להם עודף של 20 מיליארד שקל כשעזבנו את הממשלה. נתניהו סירב, זה מעיד על הכשירות שלו לנהל את המדינה ולנהל את המלחמה. כרגע אני חושב שזה כבר לא רלוונטי. אגב, הרשת ביטחון בעניין החטופים זה עניין מאוד מאוד חשוב, כי לחטופים אין זמן, ומבחינתי ומבחינתנו, להבדיל מסרים אחרים בממשלה, זה הדבר הכי חשוב, וצריך להגיד את זה הבוקר גם למשפחות, כן, השבת החטופים, זה הדבר הכי חשוב היום. אנחנו צריכים להחליף את הממשלה. להחליף את הממשלה, כי אפשר להקים ממשלה אחרת שיכולה לנהל את זה הרבה יותר. אמרת, הזכרת את האמירה הזו של שר סמוטריץ', שאומר אתמול בריאיון לרשת ב' לבנימין וגואטה, על כך, צריך לומר, הוא נשאל שאלה, האם עניין החטופים הוא לא חשוב, הדבר החשוב ביותר, והוא משיב שלא צריך לעשות סדר, ואתה בוחר לתקוף את האמירה הזו, אבל הוא אומר, לא צריך לשים את הדברים הללו באותו מנח, הכל חשוב. ראשית, הוא חזר על זה 3 פעמים, אני שמעתי את הקלטה, לא שמעתי את זה בלייב, אבל שמעתי את הקלטה. ואנחנו מכירים את העמדה שלו, זה פשוט נפלט לו, אבל זו העמדה שלו. ואני באמת לא מבין את הרוע הזה, מה דחוף לה, הרי במשמרת שלך, נרצחו, נטבחו, נאנסו אנשים, נחטפו אנשים בפיג'מות. מה חשוב לך עכשיו לעלות ולהכעיף למשפחות שגם ככה לקרשים? אני לא מבין את הרוע הזה, אין בזה שום דבר ישראלי. אז אני אומר, אני חושב שבשם רוב חברי הכנסת מכל סיעות הבית, השבת החטופים זה הדבר הכי חשוב, זה המסר שלי הבוקר גם לסמוטריץ' וגם למשפחה. אז אתה יודע, בוא נשמע את הדברים של שר האוצר סמוטריץ', שמגיב לדברים שהוא אמר קודם לכן ברשת ב'. הנה. אני יוצא עכשיו משיחה עם תלמידי ישיבת ההסדר בירוחם, שקברה במלחמה הזאת 9 מבוגריה. והאמת שאני מזועזע לראות שכשהייתי כאן בפנים, יש מי שמשתמש בחטופים כדי לעשות סיבוב פוליטי.
נשאלתי ברעיון מה יותר חשוב, ואמרתי שאני לא חושב שצריך לצאת תחרות. אנחנו צריכים לנצח את חמאס, אנחנו צריכים להחזיר את החטופים. והדרך להחזיר את החטופים היא לנצח את חמאס ולהפעיל עליו לחץ צבאי גדול. אני אומר את זה מהיום הראשון. אני מציע לבני גנץ ולאחרים, שימו פוליטיקה בצד. עם ישראל מאוחד, נלחם, משלם מחירים כבדים ומחויב לניצחון, לביטחון ולהשבת החטופים. כל השאר פוליטיקה קטנה ולא מעניינת. ההסבר מקובל עליך? כל השאר פוליטיקה קטנה? אני באמת יפתי מהדמגוגיה ומהשחצנות שלו, אבל לימדו אותי, אני רק 3 שנים בכנסת, לימדו אותי שאם אתה צריך להסביר את האמירה שלך, אז אתה בבעיה. כך גם האמירה אולי של שר התרבות והספורט מיקי זוהר, שאם יצא להיכנס לרפיח, יש סכנה לחטופים, אחרי זה הוא היה צריך להסביר את הדברים שלו? אם אנחנו כפוליטיקאים נאלצים להסביר את האמירות שלנו, אנחנו בבעיה. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה. על רקע הסערה סביב חוק הגיוס החדש, היום תקיים הוועדה לעניינים ביקורת המדינה, דיון מעקב על שירות החרדים בצהל. נזכיר, תזכיר החוק של הצבא, של מערכת הביטחון, זה להאריך את שירות הסדיר ושירות המילואים. קרי גיוס חרדים לא נמצא שם, אבל כאמור הדבר הזה נכנס לשיח. נמצא איתנו כאן אלי פלאי, יושב ראש המכון החרדי למחקרי מדיניות. שלום לך. בוקר טוב, אלי פלאי. פלאי, כן. זו הזדמנות בעת הזו, 4.5 חודשים מתחילת המלחמה, הנה מערכת הביטחון באה ואומרת, הצבא חייב להיות שונה, ראש הממשלה בקולו אומר, הצבא יהיה חייב להיות גדול יותר, לא מעט לצערנו הרוגים ופצועים יש במלחמה הזו. יש משהו שמשתנה בחברה החרדית? אני שואל אותך לא כפוליטיקאי, אלא כמי שמגיע מתוך החברה עצמה. כן, אז א' לחלוטין, אני חושב שהשביעי לאוקטובר תפס את החברה הישראלית כולה, וגם את החברה החרדית באיזשהו חשבון נפש. וצורך לחשיבה מחדש. האתגר מבחינתנו, וברור שיש צורך באמת גם לבנות את מערך הכוחות מחדש, אבל גם לשאול שאלות שאולי בעבר לא שאלנו אותם. האתגר מבחינתנו, זה אתגר גם של צה"ל וגם של מערכת הביטחון בכלל, זה לשאול מה אנחנו יודעים לעשות ברמה המיידית לשילוב משמעותי של חרדים. ואני רוצה להפריד רגע בין השאלה של אם אפשר לארגן מחדש את חוק הגיוס, אירוע שאנחנו 75 שנה מתגלגלים איתו לצערי ללא הצלחה, אני גם לא אופטימי לגבי זה שנצליח בעתיד לייצר נוסחה טובה, לבין השאלה שהיא מטרידה את כולנו, וזה מה חובתנו של כולנו, של החברה החרדית והלא חרדית, לתת כתף משמעותית לאתגרים של מערכת הביטחון. אנחנו במכון החרדי למחקרי מדיניות הקמנו מיד אחרי 7 באוקטובר פורום של בכירים במערכת הביטחון, בשיתוף עם המל"ל וגופים נוספים, בניסיון למפות באיזה תחומים אפשר וניתן להביא תרומה משמעותית, ואני הייתי רוצה גם בדיון בוועדה לנסות לראות איך את הנושאים האלה מקדמים. אז למה אתה אומר שאתה לא אופטימי? אני לא אופטימי כי הניסיון, כי זה אירוע שתופס אותנו בשאלה שהיא הרבה יותר גדולה משאלת הגיוס. והניסיון שהיה בעשורים האחרונים עם צה"ל, זה שאני בניתוח שלנו ובתוכניות שונות שהיו, לא ראינו שצהל מצידו יזם או קידם תוכניות משמעותיות, מעבר להצהרות על כן או לא גיוס. אני רק אזכיר שלפני 3 או 4 שנים פורסם שצהל במשך שנים אפילו דיווח נתונים לא נכונים על הגיוס, רק כדי שלא ישאלו אותו מה קורה עם גיוס. זאת אומרת, הצבא צריך לשנות את תפיסתו, את דרכיו, כדי שבכלל נוכל לדבר על גיוס של החרדים. לא, אני גם אומר, הצבא באירוע הזה גם צריך להכשיר. הצבא חייב לקחת ברצינות את השאלה של איפה יכולת התרומה של חרדים לביטחון, ולא להסתפק בסיסמאות. וזה מה שאתה אומר, אנחנו עושים ביד השנייה, בוחנים איך אפשר למעשה להכניס ולשלב חרדים לצבא. אנחנו בוחנים בהיבט רחב יותר, ולכן אמרתי, אנחנו עובדים יחד עם המל"ל בשאלות של העורף, בשאלות של גופי ביטחון נוספים. יש דיון היום על גבי המשמר הלאומי, המודל החדש של מג"ב, ואלה אירועים שלהערכתנו ניתן לרתום 10,000 חרדים, בעיקר לכוחות מילואים. אני מדבר, לכן האתגר בכוח הסדיר זה אתגר הגיוס, אבל בכוחות מילואים, נדבר על ארגוני החברה האזרחית, ראינו בשביל לאוקטובר, ראינו את זקה ואיחוד הצלה וכן הארגונים האלה, איך הם יכולים להיות חלק מבניין הכוח. אז תראה, אני אקח אותך למה שאומר בני גנץ ואייזנקוט, הם מציעים את מתווה השירות שלהם, ובין היתר מדברים על זה, על שילוב של גם המגזר החרדי, אבל גם כמובן המגזר הערבי,
לא בצבא, אבל כן במגזרים הללו, בסקטורים הללו. אני לא נגד שילוב בצבא, אני אגיד הביקורת שלי על המתווה של גנץ, זה בעצם מתווה פנימה, שאנחנו שוב, במקום לעסוק בשאלת אתגרי הביטחון, עוסקים באתגר השירות. אני אומר, אתגר השירות זו שיחה אחת, ואתגרי הביטחון זו שיחה אחרת. ואני לא רוצה לברוח ולהגיד, אוקיי, אז בואו נפתור את השאלה איפה החרדים משרתים. החרדים בתפיסה שלהם משרתים בזה שהם בונים את הכוח של העתיד של העם היהודי בלימוד תורה. אבל שאלת הביטחון, שהיא נכונה בעורף, והיא נכונה בחירום, והיא נכונה ביחידות הטכנולוגיות, שכבר היום ישנם תוכניות שחרדים משתלבים בהם במספרים גדולים. יש אפילו תוכניות שנשים חרדיות משתלבות בהם ללא גיוס. ולכן אני חושב שהגיוס לפעמים עושה עוול לשאלה הגדולה יותר, וזה מענים לביטחון. אני עדיין אומר, שאלת הגיוס היא שאלה שמטרידה את כולנו. אתה כאיש, כחלק מהחברה החרדית, מבין את הזעקה, את הכאב של האחרים שאומרים, אנחנו שולחים את הילדים שלנו לצבא, מסכנים אותם בעוד שאחרים לא? ברור. מה אתה אומר להם? לכן אני אומר, אנחנו יכולים להמשיך את הוויכוח הזה, זה ויכוח שמתנהל הרבה שנים, ואני אומר, אבל קודם כל בואו נעשה מעשה. והמעשה, ראינו את זה גם עכשיו, גם במלחמה ראית את הרצון, גם אגב, גם בסקר שבדקנו עמדות, ישנו רצון גדול בחברה החרדית בגלל התחושה של הצורך להיות שותף ולקחת חלק, לתת מענים. אבל מה קורה כש3,000 גברים חרדים אומרים, אני מחר בבוקר מתייצב? כן. שולחים אותם לאיזושהי טירונות של שבועיים חסרת משמעות, במקום לשאול את השאלות האמיתיות, איפה יכולה להיות תרומה משמעותית לביטחון? ולכן הקריאה שלי היא, את סוגיית הגיוס נצטרך לטפל בה. גדול עליי זה נושא לפוליטיקאים. אבל את שאלת הביטחון לא נוכל להשאיר, ואני מציע שבמקום להתווכח על הגיוס, או נמשיך להתווכח, החברה החרדית יכולה להביא מענים מיידיים בהיקפים גדולים, שיתרמו מאוד לחוסן הביטחוני, ושם אני רוצה לראות עצמנו. וזה משהו שמקובל על הרבנים, על החברה החרדית כולה? שום בעיה, אני אומר, זה קורה. אני אומר, אלה דברים שקורים. שוב, אני אזכיר, חלק מזה קיים. ישנם תוכניות שבהם, בתוכנית קודקוד, זו תוכנית שבה גברים חרדים משתלבים היום בתוכנית גברים חרדים מעל גיל 21 ב-8200 ביחידות אחרות, למעלה מ-2000 חרדים מיינסטרים הגישו מועמדות להצטרף לתוכנית. ישנם תוכניות שאתה רואה כבר מחר, היה תוכנית שחר. פגשתי את האלוף שקדי לפני שבוע. תוכנית מדהימה שרתמה אלפי חרדים להכשרות טכנולוגיות לטובת מערכת הביטחון. למה זה לא צלח? איפה הצבא בסופו של דבר החמיץ את ההזדמנויות האלה? אלה השאלות שלדעתי צריך לשאול היום בתגובה המיידית לאתגרים של השביעי לאוקטובר, ולקיים דיון ארוך יותר על איך מייצרים אמנה חדשה לשיתוף פעולה גם בנושא הגיוס. אין ספק שזו שאלה מאוד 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 חשובה. למה הצבא עד היום לא נערך בקליטה הזו של בני הישיבות, של המגזר החרדי, כשהסוגיה הזו מלווה אותנו שנים ארוכות, צריך לומר. כאמור, הוועדה לענייני ביקורת המדינה תעסוק בדבר הזה, ואתה תשתתף בדיון הזה. אלי פלאי, יושב ראש המכון החרדי למחקר המדיניות, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה, יום טוב. תודה, תודה. בהחלט, שאלה חשובה. אנחנו, לפני שנסיים, נזכיר לכם שמחר, יום חמישי, בשעה 10, ישודר פרק נוסף בתוכנית ארץ חדשה. מורן אזולאי ויובל קרני יוצאים למעשה לבחון איך תראה המדינה שלנו ביום שאחרי המלחמה, ביום שאחרי השבעה באוקטובר. בתוכנית הפעם מתראיין יושב ראש הוועדה, ועדת החוץ והביטחון, חבר הכנסת יולי אדלשטיין. הנה קטע מהדברים שלו. אני חושב שגם הליכוד, בעקבות כל מיני תהליכים של השנים האחרונות, כתנועה יצטרך לעשות חשבון נפש. כי הסקרים שאתה רואה כרגע הם מאוד לא מחמיאים, וזה לא קורה סתם. וזה לא משהו נקודתי שכאילו מאשימים את הליכוד ב-7 באוקטובר, זה הרבה מעבר לזה. וצריך לראות לאן הולכים ואיך הולכים, ועם אילו שותפים אנחנו רוצים להיות מזוהים לעתיד. תסביר לי, מה זה מעבר לאסון של 7 באוקטובר? כלומר, אתה אומר שהליכוד צריך לעשות חשבון נפש לא רק על האירוע הזה, אלא על דברים נוספים. כן, כן. גם התנהלות של השנה האחרונה, גם אובדן המרכז של המרכז הפוליטי, אני מתכוון, של המצביעים. ליכוד לא צריך להגיע למצב שהוא מתחרה על הקולות רק עם בן גביר וסמוטריץ'. כן, יולי אדלשטיין כאמור ברעיון בארץ חדשה, זה יקרה מחר בשעה 10. אנחנו מסיימים, כאמור, מיד נשדר כאן את ועדות הכנסת השונות, ביניהן גם את ועדת הכספים וועדה לענייני ביקורת המדינה. בשעה 11 נעביר כאן בשידור חי את ישיבת מליאת הכנסת. שיהיה לכולכם המשך יום שקט, להתראות.